בוקר טוב, שלום, יום שני, והיום כדי להבין בסגר הזה מה מותר, מה אסור, עברתי על הרשימה של המחוקק בעניין הזה של מה מותר, מה אסור, ואני כמובן חושב שצריך עורך דין כדי להבין בכלל מה, יש בית ספר, אין בית ספר, זה לצאת, מותר, אסור, סיפור. אבל נחו עיניי פתאום על העניין הזה של ההתקהלות, כמו שהם כתבו את זה, וכתבו שם שההתקהלות מותרת במקום סגור ל10 אנשים, ובמקום פתוח ל20. וזה מיד זרק אותי כמובן למחשבה על המספר 10 בתרבות העתיקה שלנו, ולא רק, אגב, לא רק בתרבות העתיקה, אלא היו משמעויות מיסטיות למספר 10 גם בתרבויות אחרות, עוד לפני היהודים. אצלנו כמובן 10 הדיברות, 10 המכות, וכמובן, כמובן, אותה התקבצות, אותו מספר אנשים שאנחנו קוראים לו מניין, שהוא המספר המינימלי שנקרא ציבור בפני אלוהים ואדם. מי שקובע את ההגדרות של המניין וכולם מגיעים כמובן מהמשנה, אבל המשנה כמובן דורשת את הטקסט המקראי, את התורה ואת הנביאים, ואנחנו מבינים שהם לוקחים את ההגדרה ואת ההלכה שאומרת 10 זה מינימום כדי להתפלל באלוהים, להתפלל בציבור, כדי לעשות את כל הטקסים שצריך לעשות, ופחות מ-10 זה בנפרד כל אחד, לוקחים את ההגדרה המשפטית מהסיפור הנהדר שמסופר בספר בראשית פרק י"ח, שהרקע שלו הוא מהפכת סדום ועמורה. האלוהים אומר לאברהם, ארדנה וארא, בקשר לסדום, כן? ארדנה וארא, הכצעקתה הבאה אליי עשו קלה. ואם לא אדע, כלומר, אלוהים אומר, אני הולך לראות מה קורה שם, למה, יכול להיות משהו שאני לא יודע? אני שומע צעקות שמגיעות, זעקת סדום ועמורה, כן? את זה אני שומע. אני הולך לרדת שם, כי לא יכול להיות שיקרה פה משהו בלי שאני אדע. הכצעקתה הבאה אליי עשו קלה, ואם לא אדע, לא יכול להיות. ואז קורה דבר נורא מעניין. אברהם, לפי הסיפור, שומע את הסאבטקסט, כן? אני הולך לסגור את הסיפור של סדום ועמורה, ופתאום אומר כדבר הזה לאלוהים, הנה. ויגש אברהם ויאמר, האף תספה צדיק עם רשע? אולי יש 50 צדיקים בתוך העיר. האף תספה ולא תיסע למקום למען 50 הצדיקים אשר בתוך העיר, אשר בקרבה. חלילה לך מעשות הדבר הזה להמית צדיק עם רשע, והיה כצדיק כרשע. חלילה לך, חלילה לך, השופט כל הארץ לא יעשה משפט? ברור, מה אומר אברהם לאלוהים? הוא אומר לו, מה אתה? אתה הולך להרוג את הרשעים יחד עם הצדיקים, את הצדיקים יחד עם הרשעים, אתה אולי יש 50 צדיקים בתוך העיר, אז תהרוג אותם ביחד. אז הנה מה שהאלוהים אומר לו בחזרה. הוא אומר לו, הוא אומר אדוני, אם אמצא בסדום 50 צדיקים בתוך העיר, ונסעתי לכל המקום בעבורם, אם אני מוצא 50 צדיקים בעיר, וואלה, מוכה להם, סולח לכולם, הכל בסדר. אבל מה הסאבטקסט? אברהם מבין את זה מיד, שאין 50 צדיקים בתוך העיר. זאת אומרת, פה אנחנו צריכים לחשוב, האם מדובר באדם תמים, אברהם, או מדובר באדם מתוחכם, שיודע שאין 50 צדיקים, ואומר, עכשיו אני אתמקח כדי להוריד את המינימום שאפשר, כדי שיסלחו לעיר הזאת. בכל מקרה, תמים או לא תמים, צריך לבחור פה עמדה. מה שבטוח זה שאברהם מבין מתוך התשובה של האלוהים, אם יש 50, זה שאין 50 צדיקים. זאת אומרת שה
חורבן של העיר, הצו על חורבנו של חורבנם של הערים האלה, סדום ועמורה, עומד. הוא אומר, אולי יש 50 צדיקים? הוא אומר, אם אני מוצא 50 צדיקים, אני סולח להם. כלומר, הוא אומר, אם הייתי מוצא 50, לא הייתי בא לעשות פה את הבלגן הזה. אז מה אומר אברהם? אולי יחסרון 50 הצדיקים 5. אולי אין 50. אתה יודע מה? אולי חסר 5 בשביל ה-50. איפה זה כתוב? רגע. כן. ויען אברהם והיא אומר, הנה נאו אלתי לדבר על אדוני ואנוכי אפר ואפר. אולי יחסרון 50 הצדיקים 5, התשחית ב-5 את כל העיר, והיא אומר, לא אשחית בעבור 45. אתה אומר 45? 45. בסדר. אם יש 45, אני מוחל. אבל אין 45, כן? בסדר. איך אנחנו יודעים שאברהם מבין שאין 45? שתי אפשרויות. כאמור, אם אנחנו לוקחים את העמדה שהוא לא תמים, אז הוא יודע מראש שאין 45. אבל אם אנחנו חושבים שהוא אדם תמים, כן? תמים כמו שהוא מתואר במקומות אחרים, אז הוא רואה בעיניים שהמלאכים לא חוזרים. זה אומר, רגע, תראה, אם יש שם 45, אני לא עושה כלום. הם לא חוזרים. אוקיי, אז אין 45. אולי יש 40. ככה זה כתוב. ויוסף עוד לדבר עליו, אולי מצאון שם 40, והוא אומר, לא אעשה בעבור ה-40. והוא אומר, אל נאיחר לאדוני ואדברה, אולי מצאון שם 30, והוא אומר, לא אעשה, ימצא שם 30. והוא אומר, הנה נעוולתי לדבר על אדוני, אולי מצאון שם 20. והוא אומר, לא אשחית בעבור ה-20. והוא אומר, אל נאיחר לאדוני ואדברה אך הפעם. בסדר? פעם אחרונה. אולי מצאו שם 10. והיא אומר, לא אשחית בעבור ה-10. וילך אדוני כאשר קילה לדבר אל אברהם, ואברהם שב למקומו. מה יש לנו? מה קורה פה בתוך הסיפור הזה? אברהם מבין שאין 45, אומר לו 40. אחרי זה הוא אומר לו 30. אז הוא אומר לו, אין בעיה, 30. אבל אין 30. אז הוא אומר לו, אוקיי, 20. אבל גם אין 20. אז הוא אומר לו, בסדר, 10. ופה זה נגמר. אז הוא אומר לו, בסדר, אם אני מוצא 10, אני מוותר. אבל אין 10. ופה אברהם מוותר. אנחנו לא שומעים שאברהם אומר, טוב, אולי 5, אולי 3, אולי 2. מה יש כאן בסיפור הזה? מה אנחנו לומדים? אנחנו לומדים מהסיפור של המשנה, מה שהם לקחו מהסיפור, כן? מכל הדברים, לקחו גם דברים אחרים. אבל מה שהם התמקדו עליו הוא כמובן העניין הזה שזה 10. שהעשרה הוא המספר המינימלי. כן? אם 10 צדיקים מצילים את העיר, אז 10 מתפללים מגיעים לאלוהים. זה כאילו להגיד, אלוהים אומר, אני מקבל תפילה של 10. יותר מצוין. אבל פחות מ10 זה, תעזוב אותי בשקט. מה יש כאן הבא? תראו. יש פה משהו נורא מעניין. הסיפור מתחיל בזה שכשהאלוהים אומר, אני הולך להחריב את סדום ועמורה, אברהם אומר, למה אתה משחית צדיק עם רשע? למה אברהם אומר את זה? למה אברהם לא אומר, תציל את הצדיקים? כאילו, תשמור על הצדיקים. מה העמדה הזאת שאומרת שצריך להציל עיר שלמה של חטאים, של חוטאים, של פושעים, בעבור 50 צדיקים? ולנו היום זה נראה נורא מוזר. לנו זה נראה היום מאוד משונה. אבל בזמן העתיק, או בזמן שכתבו את הדברים האלה, או הדברים כפי שהם נאמרים, אנחנו מבינים שהייתה בהחלט אמונה כזאת ברחבי העם, בכל סדרות העם, שדיברה על אחריות קולקטיבית. אין, אנחנו יודעים מכמה סיפורים של הנביאים בתנ"ך, שמספרים לנו שלא יורד גשם בגלל חטאים. לא מפסידים במלחמה בגלל שמישהו אחד גנב ועשה משהו אחן, כן? יש הרבה מאוד סיפורים כאלה של אחריות קולקטיבית. זו האמונה הזאת שמישהו שחטא, סליחה, האמונה הזאת שאם נופלים אסונות על העולם, זה כנראה בגלל שאיזה 2, 3, 5, 10 אנשים חטאו. הצד השני של האמונה הזאת
זה כמובן גם צד הזכות. זה שאם מישהו צדיק ועושה דברים, אז מן הסתם, זכותו, מה שיקראו לו היום בשפה שלנו, תגן עלינו. אבל הסיפור במקרא, הסיפור הזה, מתנגד למחשבה הזאת. הסיפור מתנגד לגמרי למחשבה הזאת, כיוון שאם ממשיכים לקרוא, כן, אז החטיבה או הסיפור לא נגמר פה, הוא רק מתחיל. מה אנחנו מגלים? אנחנו מגלים שאברהם התמים, שאמר בתמימותו, כן, בואו נציל את הרשעים בזכות הצדיקים, מגלים אחרי זה מה זה הרשעים האלה. אנחנו מגלים מה זה מעשה סדום ועמורה. אנחנו מגלים איך הם רוצים לקחת, מה הם רוצים לעשות, האנשים הרשעים האלה, אנחנו נתפסים בפלצות. מה שמספר לנו הסופר המקראי של מה אנשי סדום ועמורה עושים. והתוצאה של הדבר הזה, זה שנהרסת סדום ועמורה, ובעצם מי שניצל זה קרובי המשפחה של אברהם, אבל גם הם לא צדיקים. זאת אומרת, בעצם מה שהסיפור שלנו מספר זה שאין צדיק בסדום. למה? אנחנו שומעים שהחתנים של הבנות לא רוצים, צוחקים עליהם שאומרים להם יהרסו את סדום ועמורה, והם נספים שם. אשתו, אשת לוט, אנחנו זוכרים את הסיפור שאומרים לה לא להסתובב, והיא מסתובבת. הבנות של לוט, שניצלות, נתפסות בגילוי עריות ונכנסות להיריון מהאב, ולוט, האחיין של אברהם, מסיים ככה, מסיים את הסיפור שלו בתנך, בהשפלה, מושפל ושיקור ובגילוי עריות. זאת אומרת, העמדה של הסיפור הזה, מי שחי במקום של רשעים, לא יכול להיות צדיק. לא יכול להיות צדיק. הנה עובדה. חשבת שיש שם צדיקים, אין צדיקים. וכשאתה אומר, אני רוצה להציל את הרשעים בזכות הצדיקים, תפילו לא יודע מה זה הרשעים האלה. לכן, העמדה של מי שמספר את הסיפור הזה, היא כנגד האחריות הקולקטיבית. היא זאת שאומרת, איש בחטאו ימות. כל אחד משלם עבור מה שהוא עושה. זה מתנגד למחשבה העתיקה של העברים הקדמונים שאמרו כולנו ביחד לטוב ולרע, בדרך כלל לרע. הלקח של הסיפור הזה של אברהם זה אל תהיה כל כך נאיבי, כן? תהיה צדיק. אתה רוצה להיות צדיק? תחיה במקום של צדיקים. אתה רוצה להיות בסדר? תחיה במקום של בסדר. אם אתה חי במקום של רשעים, סביר להניח שמשהו מזה יידבק בך. והזכות הזאת, תשמור אותה לך ולמשפחתך הקרובה, כיוון שאיש בחטאו ימות. והמחשבה הזאת היא לא רק איזושהי תיאולוגיה כללית, כיוון שהיא נתמכת בצורך מאוד מאוד חשוב להסביר לעם, למי שקורא או למי ששומע את הלקח הזה. וזה שכל החטאים הקודמים שהיו, שגרמו לישראל לגלות מארצו ולהיות בבבל, נגמרו. התשלום עליהם נגמר. אין שום סיבה להמשיך ולחיות בגלות ולהגיד, אני ממשיך את זה האחריות הקולקטיבית שלי להמשיך את העונש הזה. לא. האנשים שגלו שילמו את המחיר. האנשים שמתו במלחמה שילמו את המחיר. זה לפי המחשבה הזאת. עכשיו צריך לחזור לארץ ישראל. המשל היפה הזה של הצדיק התמים שאומר צדיק צריך לשמור על כולם וזה נתקף במציאות שאומרת כל אחד ישלם את המחיר שלו, ולכן עכשיו אפשר וכדאי לחזור לארץ ישראל. תמו החטאים של הארץ ושל אלו שחיו פה לפני כן. מחר יום שלישי. שלום.